שלומות לכולם, אנחנו בסרטון מספר 4. היום אנחנו נדבר על המונחים, משפחת המונחים, שאלה וקושיה. המכנה המשותף הם ודאי, שאלה וקושיה הם מאוד מאוד דומים. אבל לעומת כל שאר המונחים, יש להם את הכי הרבה מונחים. עשרות רבות של מונחים שהם פתיחה לשאלה ופתיחה לקושיה. והשאלה היא למה? למה כל כך הרבה שאלות, כל כך הרבה קושיות, כל כך הרבה מונחים? מה זה אומר לנו? מה זה אומר לנו שיש כל כך הרבה מונחים במשפחת השאלה והקושיה? והתשובה היא שזה כמו בליל הסדר. בליל הסדר, הלילה של האמונה, בניין האמונה של עם ישראל, הוא בנוי על שאלות וקושיות. ככה גם בלימוד הגמרא. חז"ל מלמדים אותנו ואת העולם כולו כיצד לומדים נכון, כיצד מבררים נושא, כיצד מגיעים להבנות פנימיות ומשמעותיות. בעצם, כיצד לומדים את דבר השם בעולם. ככה לומדים. הגמרא מלמדת אותנו איך לומדים, איך חושבים, איך מבררים. וכל מונח יש לו את המיוחדות שלה. זה משהו מיוחד. הגמרא מלמדת אותנו איך ללמוד. ולכן ישנם הרבה מילות מונחים של שאלה ושל קושיה. בסרטון הבא היום אנחנו נלמד את המונחים של משפחת השאלה. להתראות לכולם. עד כאן הסרטון הזה, ומיד עוברים לסרטון הבא.